הם אומרים, הוא עם החמור שלו, קפץ מפה, הלך לשם. הרב, אם מאמינים במוחמד וצמים ברמדאן 30 יום, אם הרב אמר לי לעצום עכשיו 30 יום לא הייתי שם. פשוט מאוד, צריך להיות ערבי בשביל להבין אותם. זה ממש לא מצחיק. זה לא פשוט, אני אסביר לך. הערבים אומרים, צריך להיות יהודי בשביל להאמין. אני אסביר לך מה ההבדל. עם ישראל קיבלו את התורה, עם ישראל קיבלו את התורה במעמד של מיליונים. תקשיב טוב. וזה הם קיבלו אחרי כל מה שאמרתי. שהם חוו ועברו את ההצלה מבית עבדים אחרי 210 שנה והכל. אבל אלה בא להם מוחמד ואמר להם אני ואני ואני ואני, ונתן להם קוראן. מה זה קוראן? זה מהמקרא שלנו. כל זה העתקים מהמקרא שלנו מהמדרשים, וכתב לו את זה יהודי והוא רצח אותו אחרי זה. לא משנה, הוא אלפבית, נכון, ואחרי זה תמין, ובא ואמר להם, ותראה, יש להם 1.5 מיליארד, 1.8 מיליארד מאמינים. יפה. אבל יש להם הוכחה, יש להם עובדה, יש להם זה. הם אומרים, הוא עם החמור שלו, קפץ מפה, הלך לשם, הלך לשם. ערבים, אל תשאל שאלות. הם בעצמם, תשאל אותם, גש לאחד, תגיד לו, אתם מתפללים 5 פעמים? תגיד לי למה. הוא לא יודע. תגיד לו רמדאן, למה אתם צריכים לצום 30 יום? לא יודע. שום דבר לא יודעים. הכל עושים בלי לדעת. תודה רבה. אז עכשיו אתה צריך להבין מה אתה שואל. מתי הם נוצרו? לפני 1,300 שנה. מתי אנחנו? 3,300 שנה. 1,300. אנחנו לפני 3,300. הם משתמשים בתנ"ך שלנו כבסיס לאמונה שלהם. מאמינים בנביאים שלנו גם. הנצרות לפני 2,000 שנה. גם כן. היה אחד יהודי, קראו לו יהושע. ביהושע הזה היה פרוע. ואחרי שהוא מת, 200 שנה אחריו, המציאו את הברית החדשה. אתה שומע? הוא בכלל לא יודע שהמציאו עליו ברית. אתה מבין? וזה דת שנייה. וגם הם משתמשים בתורה שלנו. זאת אומרת, הדתות העיקריות לכאורה הגדולות, כולם מאמינים בתורת משה. אז אם הם אומרים שאנחנו צודקים, אתה עומד פה ושואל אותי אם אנחנו צודקים ואיזה סופר כתב את זה, בחייאת. קיבלתי. תהיה בריא, תהיה בריא. Ça fait salina, smetti la di fare la bambina, poi ma sei terminé. Ça fait salina, Cause two can keep a secret if one of them is dead.